אחד שאל לגבי איסור מוזיקה בין פסח לעצרת, שזה לא כתוב באף מקום, רק כתוב במקום אחד, לא ריקודים. אז יש שהרחיבו, והוא הדין מוזיקה שמביאה לידי ריקודים. אתה מנגן, אתה שמח, אתה רוקד. תשובה, נכון, אפשר לסגור את הדלת. אבל האמת היא שכל השנה יש שאלה על מוזיקה. זכר לחורבן. כמבואר בשולחן ערוך, אור החיים, תק"ס. יש שלוש שיטות לגבי מוזיקה כל השנה. זכר לחורבן. השיטה המחמירה של הרמב״ם בתשובה, שאסור לנגן וגם אסור לשיר. אני לא מדבר חתונה. אסור לנגן, אסור לשיר. שיטה אמצעית של הרמב״ם במשנה תורה ושל השולחן ערוך, אסור לנגן, מותר לשיר. יש סתירה רמב״ם רמב״ם, זה לא הנושא כרגע. יש שיטה המקילה של הרמ"א, שמותר גם לנגן, בתנאי שזה לא על היין, כמו שכתוב בשיר לא ישתו יין, ובתנאי שזה לא כמו המלאכים שמנגנים להם נונסטופ מהבוקר עד הערב. הרמ"א, רוב האחרונים לא מסכימים עם הרמ"א, אלא עם השולחן ערוך. אבל המנהג כרמ"א. גם אצל אשכנזים, גם אצל ספרדים, כי קשה, אני יודע, בלי לנגן. אבל יכול להיות שהרמ"א לא יסכים עם מי שהולך כל היום עם אוזנייה ושומע מוזיקה. כי זה כמו המלאכים ששומעים כל היום. יכול להיות שהרמ"א גם לא יסכים עם מה שיש, מופעים מוזיקליים, עם מלא כלי תזמורת ואור שנדלק, אדום כחול, כחול אדום, ועשן שעולה, זה מוגזם. ככה כתוב בפוסקים. זה לא מה שהרמ"א התיר. עובדה שהוא לא התיר על היין. כדי לא יהיה השתוללות, בשקט שומע. אבל זה, הרבה אומרים, זה הרמ"א לא יסכים. אם כן, לפי הרמ"א מותר מוזיקה עם נישואה, אם אתה לא מגזים. לפי השולחן ערוך אסור. וכיוון שהדעה העיקרית היא דעת השולחן ערוך, אמרו פוסקים, כמו רב משה פיינשטיין ורב אבי יוסף, שבין פסח לעצרת ובין המצרים, ללכת לפי השיטה העיקרית המרכזית, ולא לשמוע מוזיקה. כל השנה מקילים, עכשיו לא להקל. הרבה אומרים, בלי מוזיקה כל היום אני עצוב. יישר כוחך. זה המטרה. כיוונת לדעת גדולים. נו, זה בגלל זה, זה בגלל הבהילות. אז אתה אבל, אתה אבל. קושי הפוכה. אני אף פעם לא שומע מוזיקה. עכשיו אני לא שומע, אז אני לא אבל. אולי דווקא הוא צריך. על כל פנים, אז יש שדנו מה אם זה מכשיר אלקטרוני
טייפ ומחשב ודברים כאלה. שבעצם אתה לא שומע מוזיקה. אתה שומע מכשיר אלקטרוני. מכשיר אלקטרוני זה לא כל אדם. אי אפשר, לפי סוגיה מקובלת, לצאת ידי חובה, קריאת מגילה, עם מיקרופון וכולו. זה לא כל אדם, אז זה לא כל מוזיקה. אבל הדעה המקובלת שזה אותו דבר. מה זה משנה? אם אני עושה מוזיקה עם פסנתר, או עם אורגן אלקטרוני, מה זה משנה? מה זה משנה אם אני עושה עם כינור, או המכשיר הזה, הוא משמיע מוזיקה. כן, אבל זה לא הוא בעצמו משמיע, הוא שמע ממקום אחר והוא מעביר. אחרי תגיד, אפשר יהיה לשמוע ברמקול. כי אתה לא שומע את התזמורת. אתה שומע, וזה נכנס למיקרופון, עובר שינוי קרוני, יוזב, אותו דבר. אלא מה שדנו הפוסקים, והרבה התירו, זה ווקאלי, המכונה בלועזית הקפלה. כלומר, רק שרים, אבל שרים בצורה כזאת שזה נראה מוזיקה. יש כאלה ביצועים מאוד מאוד טובים. אז יש שומרים מותר. כי זה אנשים ששרים. אז מה אתה רוצה? יש שומרים לא, לא, לא. כי זה נראה כמו מוזיקה. אגב, איפה אתה שומע את זה? במכשיר. אז מה זה משנה עם המכשיר? הקליט מכינור, או שהמכשיר יש לו מנגנון אלקטרוני, או שהמכשיר קלט אנשים ששרים, וזה יוצא כמו מוזיקה. ולכן, יש שאסרו. אבל בדבר הזה אפשר להקל, במיוחד ש... כמו שאמרנו, רבים קשה להם בלי מוזיקה. מה שרבים קשה למי מוזיקה, זה בעיה עצמית, שמחוברים כל היום אל מוזיקה כמו לאינפוזיה. זה לא הרמה נגד זה, אבל זה גם לא בריא. זה דומה להתמכרות. זה לא בדיוק התמכרות עם כל המנגנונים הפסיכולוגיים, אבל זה דומה להתמכרות. יש אנשים אומרים, יש לי בחינות, אם אני לא שומע מוזיקה, אני לא יכול להתכונן לבחינות. אני לא מצליח להתרכז על החומר. יש אמא אומרת, אם אני לא שומעת מוזיקה, אני לא יכול לשטוף כלים. אחד עושה ריצות, בריאות, אם אני לא שומע מוזיקה, אני לא יכול לרוץ. חדר כושר. אם אין מוזיקה, אי אפשר כושר. כלומר, אנשים פיתחו התמכרות. אז אם שלוש שבועות יתגברו על התמכרות, מלבד שעושים את זה בגלל המצווה, רבע. אז אנשים ממציאים כל מיני היתרים. האם מותר בראש חודש? אין הבדל באבילות, ראש חודש זה מה. האם מותר מנגינות עצובות? לא, מה זה משנה עצובות, לא עצובות. אדם נהנה מהמוזיקה, גם אם זה עצוב. האם מותר שיר ו... מוזיקה של שירי שואה ויום השואה? לא, מה זה שירי שואה? זה מוזיקה. האם מותר ביום הזיכרון לחללי צה"ל גם מוזיקה של, לא יודע, של גבורה, של מלחמה? לא, אותו דבר. אחד אמר לי, שכחתי איזה מקום. לזכור ולשיר. מה? שרים ו... שרים וזוכרים. אז מה עושים? שם אני לא זוכר. מספרים דברים
ושרים ומנגנים. רוצה לספר דברים? אפשר. לשיר? אפשר. לשיר מעורב? לא. אבל לשיר אפשר. אבל לא לנגן. זה בית חרושת לתירוצים. לנגן. יום עצמאות ודאי אפשר לנגן. ומוצא יום עצמאות? לא. נגמר יום עצמאות. שקיעה. אי אפשר כבר לנגן. השאלה היא תמיד, בבית מנגנים. בבית או שמנגנים או שמשמיעים מוזיקה. לא חייב לצאת מן הבית, אפשר לבקש בנימוס שיוריד את הווליום. זה נקרא הנאה שבא לו לאדם בעל כורחו. סוגיה בפסחים קפה ששומע שיר של עבודה זרה. אסור. אבל הוא הולך ברחוב ואין רחוב אחרת. אמרו לי שיש בירושלים רחוב ויש שם פעמים אנשים נוצרים ששרים ברחוב הזה שירים נוצרים. לא בישיבה הזאת, שיבה אחרת. מה? מה כן? שרים שירים נוצרים, אז מה? אז אסור לי לעבור ברחוב? אסור להקשיב. אבל אני שומע, זה דומה לסוגיה של דבר שאינו מתכוון. ענה שבא לו לאדם, בעל כוחו, מה נעשה? אותו דבר, ריח עבודה זרה. הוא לא, יש אומרים הוא חייב לסתום את האב, יש אומרים הוא חייב לסגור את העיניים, יש אומרים את האוזניים, יש אומרים לא צריך. מחלוקת הרבה. אז הוא נוסע באוטו, טרמפ. אז הוא לא יכול לומר לנהג, נהג, עצור, מי אתה, מה אתה? תצא, תצא. אם זה היה בי, הנאה של... מה הדין אם אתה הולך ברחוב ויש נשים לא צנועות ברחוב? כי אמרו לי שיש רחובות עם נשים לא צנועות. לא רחוב הזה, רחובות אחרים. זה סוגיה בבטרן נ"ז, עמוד ב', שמותר. מותר ללכת ברחוב. יש מקילים. אף על פי שרצינו לעשות איזה שביל עילי, שמגיע לישיבה מכל המקומות של התלמידים, אבל מקילים. אלא, עיין שולחן. ספר חפץ חיים, פרק ו' באר מרים חיים ו', שהוא מוכיח שם שזה יותר חמור. כי לגבי הרחוב, אם יש רחוב אחר, אסור ללכת ברחוב הזה. אבל אין רחוב אחר. אבל בעבודה זרה וכולו, לא אמרו דבר כזה. לא אמרו תבוא רחוב אחר. כי זה הנה שבא לו לאדם ועל כוחו. פה יש כנסייה, מה אני אעשה סיבוב. אז החמירו יותר, הוא מאיר על הדבר הזה. אבל גם שם אם יש היסוד שהנה שבא לו לאדם ועל כוחו. הוא יהיה ברחוב, הוא בחנות, הוא לא יודע מה. מה? לא. כי כיוון שזה בא לכוחו, זה מחליק. אבל, עוד פעם, אם יש שתי רחובות, אסור לו ברחוב הזה. אבל בי יש יותר ארוך. אז דנו הרבה, החרדים, האם מותר לנסוע באוטובוס, זה לא צנוע, לקחת מונית, אבל אין לי כסף למונית, אין לך מונית. הבנו את הסוגיה. כן? אז יש באמת שאמרו ככה, אבל זה לא מדויק שבאוזניות זה לא שמח. אנשים עושים איזה מוזיקה טובה ובקול גדול, זה מאוד משמח את זה.
מה זה משנה אם זה באוזניות או ש... בגלל שהוא רואה את המנגן? האווירה. לא חייב להיות. יום אחד באתי לחתונה. אין תזמור. יש שני כנרים. הלכתי להורים של החתן הקלה, אמרתי שפה. אמרו לי נכון. אמרנו להם, אם אנחנו שומעים אתכם, אנחנו לא משלמים. מי יצר כל הרעש הזה? אגב, גם אמרתי לנאור, שלא יזמין, איך קוראים לזה? קלדן. קלידן. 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 שלא יזמין קלידן לליל יום עצמאות. מה אנחנו צריכים כל הרעש הזה וכל הזה? יש הרבה תלמידים יודעים לנגן. יש שיודעים לנגן על הצבים, אבל זה נושא אחר. אבל יש שיודעים לנגן. מי צריך כל הרעש הזה? לא ברעש השם בכל זמן הדקה. לא, וחבל על הכסף. מי צריך קלידן וכל הרעש? אבל לא רק בליל יום עצמאות, יום בפורים גם. והגזמות. פעם לא היה כל זה, הוא היה בסדר. אני מכיר אפילו אחד שהתחתן, ולא הייתה שום תזמורת, כלום, אף אחד לא ניגן. שרו ורגעו. מכיר אותו טוב, אני רואה אותו מדי פעם בראי כשאני מצרצר שלו. וזה היה בזה, ובדקתי, הקידושים חלו. וזה בלרעש. זה הגזמות, אין צורך בזה, אפשר לשיר. כשיש בחתונה מוזיקה, אנשים כבר לא שרים. לא ישמעו אותם. אז אפשר בעדינות וכולו. יש אומרים, בעיר העתיקה אסור בכלל, בגלל שמתו מוטל לפניו. זה חומרה. אז יש אומרים, פוסקים רק כלי אחד. אז איך עקפו את זה? עם אורגנית. שזה רק כלי אחד, אבל זה לנגן מלא מלא כלי. כן, רגע, היה פה נאור. אתה רוצה לדבר על הרמדאן? כן, טוב, שאלה אחרונה. טוב, זה פיקוח נפש, מותר לשמוע מוזיקה, מותר לשמוע שיעורים או מוזיקה, זה משהו. אז בוודאי שאפשר. יש גם אדם שהוא בדיכאון, יכול לשמוע מוזיקה. יכול להיות גם בשבת מותר לו, שעון. הוא בדיכאון, בדיכאון קשה. אז מתירים, יצורים ברבנן. זה משהו אחר. טוב, הערבים עושים שמח, עושים רמדאן, אז הנה, הלכות רמדאן מפי נאור.